אני שי. אני גל. ואני מעודי. אפשר בלי לזרוק את האוזן. אנחנו נזהים מושגי פורים בלי לשמוע אחד את השני. שימו זניות. מוכנים? יאללה, מתחילים. אני לא שומע. טוב, עד לא ידע. יונתן. זה קשור לפורים. פורים. עד לא ידע. ליצן. שלוש עברות. עד לא ידע. עד לא ידע. יפה. טוב. אני צועק. אתה צועק. זה אחד כאשר. נהפוך הוא. שתי מילים. אבל זה שתי מילים. שתי מילים. נהפוך הוא. נהפוך הוא. נגיד שתי מילים ונהפוך הוא. לא תמיד הכל דבש בחיים. לפעמים יש רגעים של קושי, כאב ואפילו משבר. אבל מתוך מגיעת הסצייה אנחנו לומדים, ונהפוך הוא. גם כשחרב חדה מונחת על הצבא, אסור להתייאש. בסוף תמיד החושך הופך לאור, והעצב לשמחה. זכן המצלמה? לא. שלוש, ארבע, ו... עץ גבוה 50 אמה. מה? זה שיר. לא שיר? לאט, לאט ברור. עץ? עץ. גבוה? גבוה. וואו, אתה טוב. 50 אמה. 50 אמה. משכמה. משהו עם הרבה ממים. 50? 50. יפה! אמה. אבא. כמעט רק במקום הבית, מם. ככל שאתה אומר יותר מילים זה רק מקשה. אמה. אמה. יפה! עץ גבוה 50 אמה. אמה. אתם צריכים לשקול מילים. טוב, זה צריך להיכנס לכאן כאילו. נו, השעה ליצן. התחלנו. מי ש, מי ש, מי ש, מי ש... מי ש, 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 נכנס אדם רבים לשמחה. לפעמים שמחה יכולה להגיע מאירוע חיצוני של הצלחה, אבל לפני הכל היא צריכה לבוא מבפנים, מעומק הלב. כשאנחנו מצליחים לחבר בין שאיפה והגשמה, רצוי ומצוי, השמחה שלנו בשיאה. יאללה, סליחה, אני. מודי נולד לזה. אח שלי! מי שמח? מה מצחיק? מהודו ועד כוש. היה כאלה 127 מדינות וזה... ככל שאתה מדבר יותר זה פחות טוב. מהודו? מהודי. אתה קרוב. מהודו? מהודו. מהודו? מהודו ועד כוש. טוב! שוק שעליתי על זה. רצים חברים, רצים! אחש וראש. אחש וראש. תותח. מתנות לאביונים. מה? מתנות לאביונים. מתנות לאביונים. טוב, יפה מאוד. שמעת אותי או שקראת שפתיים? מה, מה? שמע לך שקראתי שפתיים. יפה, כל הכבוד. אחריות חברתית ורגישות לזולת חגוקות עמוק בתוך המורשת שלנו. אבל השמחה שלנו איננה יכולת שלמה. היא לא נדאג לחסרי יכולת. אנו מחויבים לתת מתנות לאביונים שיסמכו גם את ליבם. גם מתנה חומרית, אבל גם מתנה של תמיכה רגשית בחלש ובנזקק. אתה בסדר? ליהודים. ליהודים הייתה הוראה בשמחה בצפון בעיקר. מה זה? לא יכול להגיד לך. זה האחרון שלי. זה האחרון שלך גם? אל תצעק עליי בבקשה. חלנו? אל תצעק עליי. לא שומע, מה אתה אומר? אתה? אתה? אל תצעק עליי. להוריד רגע? טוב, רגע, שנייה. אה, זה קל. משלוח מנות. לאט. משלוח מנות. מתועלתות. אתה לא קרוב אפילו. משלוח מנות. משלוח מנות. וואה! יפה! משלוח מנות. כדי לקיים את מצוות משלוח המנות, האדם צריך לתת לפחות שתי מנות מזון במהלך החג. אבל העוגה או הצ'וקולוקים הם לא העיקר. מה שחשוב הוא האחווה והרעות של כולנו יחד, כך ששמחת החג תיגע בכולם. הוא גם יצריך את זה על הראשון. אחשדר פנים. אחשדר פנים? הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. הלא רק פעם בשנה אבוא להתארח. אספתה. אספתה? מהבנים של אמן? מה? איזה בחירה גרועה מצאת. מה, זה לא? מה, אני אשאול לך שיר, אני אשאול לך שיר. תעשה לי שיר. מוכן? מוכן. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. שוב, אתה מחייך כאילו אתה מבסוט. זה שיר.
שרים אותו. ליצן קטן נחמד. לאט יותר, לאט יותר. ליצן קטן נחמד. ליצן קטן נחמד. רוקד עם כל אחד. תודה. תודה, תודה. זה היה הכי מאתגר שלנו עד היום. בואו שמח.